עכשיו אנחנו עוברים לרבי אלימלך מליזינסק, אז לאלה שלא היו פה קודם, הנה כבר מישהו, אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים, אז לאלה שלא היו קודם אנחנו נגיד מה שאמרנו קודם. רבי אלימלך מליזינסק זה היה קודש הקודשים, אבל במשפט הבא תבינו למה. שאלנו אתכם, מי, גלגול של מי היה רבי אלימלך מליזינסק? אז עניתם של רבי שמעון בר יוחאי. אז מזה תבינו מי זה רבי אלימלך מליזינסק. אם הוא גלגול של רבי שמעון בר יוחאי, אז תבינו איזה גודל של נשמה ומה הוא פעל לעם ישראל. עכשיו, רבי אלימלך מליזינסק ואח שלו רבי זושה היה עוד אח אחד שהוא נשאר ליטאי עד הסוף. אז בהתחלה הם לא היו בחסידות. רבי זושה היה מבוגר מרבי אלימלך בהרבה שנים, ורבי זושה הגיע ראשון לחסידות וכמובן התקדם שם בצורה פלאי פלאים, ואז הוא הביא את רבי אלימלך מליזינסק. עכשיו, רבי אלימלך מליזינסק, יש סיפור שסיפרת לכם אותו כבר, כמדומני אפילו לפני שנה, ואני אספר אותו עוד פעם. לאחד שלא היה מהחסידים, נולדה לו בת, והבת הזאת לא גדלה, והיא הייתה משותקת, היא הייתה שוכבת על המיטה, הייתה משותקת, והייתה, שהגיעה כבר כמעט לבת מצווה, אז היא הייתה בגודל של ילדה בת 3. פצפונת ומשותקת, לא גדלה, במיטה כל פעם היו הופכים אותה, שלא יהיה לה פצעי לחץ. עכשיו, יצא שמעו של רבי אלימלך מליזינסק בעולם, ואשתו, בינה יתרה באישה של אותו ליטאי, אמרה לו, יש רבי אלימלך בעולם, קח את הילדה, סע אליו. אז הוא אמר לה, מה את מדברת? זה ביטול תורה, את יודעת, אז היה עגלות וצריכים לנסוע, זה לא גמל טורבו, זה צריך לנסוע הרבה ימים בעגלה, בשלג, בגשם, ברוח, זה ביטול תורה. אז היא ניחה לו, אבל אחרי כמה זמן שכבר הילדה ממש הגיעה כבר לגיל בת מצווה, אז היא אמרה לו, קח את הילדה מהר לרבי אלימלך מליזינסק, בלי שום התווכחויות. אז הוא אמר, תראי, אח של רבי אלימלך מליזינסק גר פה, קרוב, בוא נשאל אותו אם כדאי לנסוע לאח שלו. לא רבי זוס, שהאח שנשאר ליטאי עד סוף ימיו. אז הלכו לאח של רבי אלימלך מליזינסק, והוא שאל אותו, תגיד, יצאו כאלה סיפורים על אח שלך, אז לנסוע עם הילדה שהיא משותקת ובגיל 12 היא נראית כמו ילדה בגיל 3, לנסוע איתה לרבי אלימלך? אז הוא אומר לו, מה אתה מדבר? ביטול תורה, בשביל מה? זה ביטול תורה, בשביל מה ללכת לשם? אז הוא הולך לאשתו ואומר לה, האח שלו אומר לא ללכת, זה ביטול תורה. טוב, עבר עוד כמה זמן, ואז האישה אמרה לבעל שלה, תשמע, תשמע. כי בינתיים שמעו עוד סיפורים על רבי אלימלך מליזינסק. אמרה לו, תשמע, תשמע. כאן אני אומר מהמילים שלי, לא מהמילים של הסיפור. היא אמרה לו, תראה, יש לך שתי אוזניים, ואם אתה רוצה שהאוזניים תישארנה במקומן, אז קח את הילדה לרבי אלימלך מליזינסק, ואל תספר לי סיפורים על ביטולי תורה, ישו יכול לפעול לישועה לילדה, קח את זה, מיד קח את הילדה לרבי אלימלך מליזינסק. מי שלא שומע, שתכתבו להם, למי שכותב שלא שומע, שיכנסו עוד פעם וילחצו על
על האוזניות שם כשנכנסים. תכתבו להם את זה. מרים 770, עכשיו את שומעת? או שהיא לא פה בכלל. טוב. אז הוא לא רצה לריב עם אשתו, שלום בית וכו'. לקח את הילדה לרבי אלימלך מליזינסק. ילדה נכה, בגיל 12, בת מצווה, בגודל של ילדה בת 3. טוב, מגיעים לרבי אלימלך מליזינסק, רבי אלימלך מליזינסק לא היה בבית, ולקחו את האבא בא, הוא קשה לו להחזיק את הילדה על הידיים, אז הוא שם את הילדה על ה... הוא שם את הילדה על המיטה שהייתה שמה. בינתיים רבי אלימלך מליזינסק חוזר, וזאת הייתה המיטה שלו, של רבי אלימלך מליזינסק, והיה ידוע שם בבית שאף אחד אסור לו לא לשבת ולא לשכב על המיטה של רבי אלימלך מליזינסק. ואיך שרבי אלימלך נכנס, אז הוא רואה את הילדה על המיטה שלו, אז הוא אומר לה, רדי מיד מהמיטה. והילדה נכה. אף פעם לא הלכה בחיים שלה. אבל רבי אלימלך מליזינסק הוציא מהפה שלו שתרד מהמיטה, ירדה מהמיטה. אבא שלה מתעלף, בום. 12 שנה ילדה נכה, עכשיו רבי אלימלך מליזינסק אומר, תרדי מהמיטה, יורדת. ואז רבי אלימלך מליזינסק מקבל אותם. רבי אלימלך מליזינסק מקבל אותם. כן, מה? אז הוא אומר, הילדה הייתה נכה, כי עכשיו היא כבר הולכת. כשבאתי אליך, הילדה הייתה נכה, והיא בת 12, תראה, היא בגודל של ילדה בת 3. רבי אלימלך מליזינסק אומר, תביא אותה. שם לה את היד על הראש, יד שמאל. שם לה את היד על הראש, ומתחיל להגביה את היד. מתחיל להגביה את היד, מתחיל להגביה, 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 וכמה שהוא מגביה, היא גובעת. עד שנהייתה גובה ממוצע, וכבר יותר מהממוצע, ואז אבא צועק, די, די, נהיה לו איזה שחקנית כדורסל. שלא תהיה שחקנית כדורסל. רבי אלימלך מגביה את היד, והילדה גובעת לפי מה שרבי אלימלך מגדיל אותה. אבא צועק, די, די, די. עכשיו פה יש לי שאלה אליכם. מותר לגעת בילדה שהיא לא הילדה שלך? מותר לגעת בילדה שהיא לא הילדה שלך? אפילו שהיא קדוש עליון. אז התשובה על זה היא ככה. זה עוד סיפור הרווחתם פה בשאלה הזאת. רבי אלימלך מליזינסק, פעם אחת הנכד שלו היה לידיים של הבת שלו, והוא ראה תינוק קטן, פחות מגיל שנה, והוא ראה שהתינוק, כמו שתינוקות, מרביץ לאימא שלו, ככה, ככה. אז רבי אלימלך מליזינסק הזדעזע. הוא אמר, מה זה? זה אסור. אסור לתינוק להרביץ לאימא שלו. אז אימא שלו הייתה שם בחדר, אימא של רבי אלימלך מליזינסק, והיא אמרה לו, מה אתה אומר זה אסור? גם שאתה היית בגיל כזה עשית לי את זה. הוא אומר, מה? הלך לאח, לתנור שהיה מעצים, הוסיף המון המון עצים, הכניס את יד שמאל שלו ושרף אותה לגמרי. על זה שלפני גיל שנה
כמו תינוק היכה את אימא שלו. אחרי זה הוא אמר לקדוש ברוך הוא ככה, ריבונו של עולם, איפה אני אניח תפילין? אז מעידים צדיקי הדורות שלו, מעידים צדיקי הדורות שלו, שהקדוש ברוך הוא הצמיח לו יד חדשה. ועוד דבר מעידים, מעידים שכשהוא היה זקן, יד ימין שלו הייתה יד של זקן, ויד שמאל שלו הייתה חדשה כמו של תינוק שנולד, חדשה לגמרי. אז זאת אומרת שיד שמאל שלו הייתה מעשה ניסים, נכון? יד שמאל שלו הייתה מעשה ניסים. אז עם מעשה ניסים אפשר לגעת בילדה, כי זה לא הוא. כולם הבינו או לא? עכשיו האבא הביא את הילדה נכה, כבר לא נכה. הביא אותה קטנה כמו גיל 3, שהיא בת 12 כבר, גם זה כבר לא. כבר רבי אלימלך מליז'נסק הגביה אותה. עכשיו רבי אלימלך מליז'נסק אומר לו, טוב, היא כבר בת מצווה, אז צריכים לחתן אותה. עד לפני רגע היא הייתה ילדה נכה, לא יכולה לזוז מעצמה וקטנטונת. ועכשיו רבי אלימלך מליז'נסק אומר, האבא לא חשב בכלל שהיא תלך, ובטח לא חשב שהיא תקבע, ועכשיו כבר רבי אלימלך מליז'נסק מדבר איתו על חתונה. ואז רבי אלימלך מליז'נסק לוקח נייר, הוא כותב לו מכתב לאחד החסידים שלו, שייתן 300 רובל בשביל החתונה של הילדה הזאת. עכשיו, הליטאי הזה שם את זה בכיס הפנימי של המייל שלו, וחזר הביתה עם הילדה, ומרוב שמחה ואלם על מה שקרה אצל רבי אלימלך מליז'נסק, אז הוא שכח מהמכתב הזה שבתוך הכיס. שכח. נו, אז מה אתם אומרים? בינה יתרה באישה או לא? הוא היה צריך לשמוע לכל אשתו או לא? מה אתם אומרים? עכשיו, עבר שנה, והוא לובש את המייל הזה, שהוא מחפש משהו בכיס, ומוציא פתאום את המכתב, מסתכל, רואה שאוי, רבי אלימלך מליז'נסק נתן לי ללכת למישהו שישלם את החתונה של הבת. מסתכל על השם, ואז זה מיועד למישהו שנמצא באכסניה. אז הוא הולך לכל האכסניות בעיר שלו, ושואל, יש לכם פה מישהו שאורח שהגיע להתארח פה? אומרים לו, לא. ועבר על כל האכסניות שבעיר, ואז הוא שואל, אולי יש עוד איזה אכסניה שאני לא יודע עליה? אז אמרו לו, כן, לפני כמה ימים נפתחה האכסניה פה. כן, לפני כמה ימים, אבל לא כל מי שעכשיו פה לא היה לפני שנה. אז אומרים לו, בדיוק לפני כמה ימים נפתחה פה אכסניה, לך תבדוק שם. הוא הולך לאכסניה שם, והוא שואל, יש לכם אורח פה זה וזה? אומרים לו, כן, הגיע היום. הוא אומר לו, יש לי מכתב בשבילך מרבי אלימלך מליז'נסק, שתכתב שנה לפני זה. הוא אומר לו, יש לי מכתב בשבילך. הוא פותח את המכתב, קורא, והוא רואה שרבי אלימלך מליז'נסק אומר לו לתת 300 רובל לכתובת החתונה של הילדה. על המקום הוא מוציא את ה-300 רובל, נותן לו. ואז הוא שואל אותו, מה אתה, גביר כזה גדול, אתם יודעים מה זה 300 רובל? בוא נגיד לכם מה זה 300 רובל. בימים ההם, 5 רובל זה היה משכורת חודשית למישהו שעבד טוב, 5 רובל.
זאת אומרת, כמה מדברים פה? כמה מדברים פה? 60 חודשי עבודה. 60 חודשי עבודה, זה בדיוק 5 שנים. 5 שנים בלי לאכול ובלי לשלם כלום. 5 שנים של עבודה רק... אז הוא אומר לו, מה, אתה עשיר כזה שיש לך 300 רובל? הוא אומר לו, לא רק שאני לא עשיר, אני עני. אלא מה? אני, יש לי קרצ'מה, ולא שילמתי כמה שנים לפריץ. הפריץ אמר לי, אם אתה לא משלם, אני הורג אותך, ומסלק את המשפחה שלך. אז יצאתי למסע לגייס כספים, לגייס צדקה מהיהודים, אחינו רחמנים בני רחמנים. וגייסתי בדיוק מה שאני חייב לו, 300 רובל, אין לי גרוש אחד מעבר לזה. אבל בדיוק באת אליי עם המכתב של רבי אלימלך, ורבי אלימלך פונה אליי אישית, תן 300 רובל, נתתי לך את כל הכסף. אז הוא התפעל מגודל ההתקשרות של החסיד ברבא שלו. טוב, עכשיו מה? זה הולך ומארגן את החתונה של הבת שלו. אתם יודעים שבימים ההם היו מתחתנים בגילים האלה. גם האדמור הזקן, אם אני לא טועה, התחתן בגיל 14. עכשיו ההוא שאספת 300 רובל, זהו, אין לו גרוש על הנשמה. מה עושים כשאין לך כסף? מה עושים כשאין לך כסף? זה גם נכון. בדורות ההם התחתנו בגיל מוקדם, בדורות שלנו בגיל 20 הילדים הם כמו תינוקות, או כמו ילדים קטנים, כן או לא? אז אפשר להתפלל, אבל מה, אם יש רבה, מה עושים? מה עושים אם יש רבה? הולכים לרבה, הולכים לרבה. אז היהודי הזה שנתן את 300 רובה, נסע לרבי אלימלך מליז'נסק. נסע לרבי אלימלך מליז'נסק. מגיע לרבי אלימלך מליז'נסק ואומר לו, רבה, רבה, אתה אמרת לי לתת את 300 רובה, נתתי, אבל אני עכשיו נשאר בלי גרוש אחד. ואם אני חוזר לבית שלי, הפריץ הורג אותי, כי זה מה שהוא אמר, והוא מסלק את המשפחה שלי. מה עושים? אז רבי אלימלך מליז'נסק אומר לו, תחזור לבית והכל יהיה בסדר. לא נותן לו גרוש ולא אומר לו כלום. תחזור לבית והכל יהיה בסדר. טוב, הוא חוזר לבית. ובדרך הוא רואה את המרכבה של הפריץ נסעת. הוא אומר, אוי וי, אוי וי, הגיע קיצי, הגיע קיצי, מה עושים? מה עושים? מהר מהר מתחבא מאחורי העצים, מקווה שהפריץ לא ראה אותו. והפריץ בדרך למסיבה של פריצים, ופתאום נכנס לו רצון להיכנס לבניה. מה זה בניה? מה יש בחוץ לארץ? ברוסיה, באוקראינה. מה זה בניה? זה מקום של... לא, זה גם בריכות מים, זה נכון, אבל זה גם אמבטיה, זה גם נכון, אבל זה איפה שיש עדים, איך קוראים לזה בעברית, זה גם בית מרחץ, אבל איפה שיש עדים ומזיעים שם, פרח לי השם של זה בעברית, סאונה, כן, סאונה, עברית של סאונה. תודה. דרך אגב, הסאונה הזה זה גם סוונה,
הבן הזה מכונית, GMC. אז הוא נכנס לסאונה, ופתאום מגיע מישהו, הבגדים בחוץ בחדר החיצוני, פתאום מגיע מישהו ולוקח לו את הבגדים והולך. וכשהוא הפריץ גומר עם הסאונה, עם הבניה, אז הוא יוצא החוצה, מחפש את הבגדים שלו, אין, מישהו גנב לו את הבגדים. והוא רותח מזעם, אתם יודעים שהפריצים, בימים ההם, הם היו כאילו האצילים, הם השופט, והם יכולים להרוג מי שהם רוצים, בלי משפט, בלי כלום. מה שהוא אומר זה מה שקורה. ואז הוא רותח מזעם, יוצא החוצה, עירום, והילדים שם מתחילים לזרוק עליו בוץ ואבנים, והוא רותח, אומר, אני הפריץ, אני אתנקם בכם ובמשפחות שלהם, וכשהם שומעים שהוא אומר שהוא הפריץ, עוד יותר זורקים עליו אבנים. טוב, וככה הוא הולך לבתים של הגויים, ערום, ואומר להם, אני הפריץ, וצוחקים עליו, אף אחד לא מקבל אותו, עד שהוא מגיע לבית של היהודי שחייב לו את הכסף. הוא גם לא נראה לו בדיוק הפריץ, אבל לקח את הבגדים שלו, הלביש אותו, ונתן לו לאכול, והלביש אותו ככה, בגדים פשוטים של יהודי. טוב, עכשיו הפריץ רוצה לחזור לבית שלו, ואז היהודי, עוברים כמה ימים, ואז היהודי חושב, כולם חושבים שהוא השתגע, שהוא אומר שהוא הפריץ, למה? כי יש פריץ בבית שלו. יש פריץ בבית שלו, ואנשים רואים את הפריץ בבית שלו. בדמותו וכצלמו. רואים את הפריץ בבית שלו, אז מה אתה אומר שאתה הפריץ? חשבו שהוא קוקו על כל הראש, משוגע על כל הראש. היו בטוחים שהוא משוגע על כל הראש, כי יש פריץ בבית שלו, וזה טוען שהוא פריץ. היהודי בינתיים מחזיק אותו ומאכיל אותו, ואז הפריץ בא, רוצה לראות את זה, הולך מתקרב לאחוזה שלו, ובאמת רואה שיש שם פריץ, בדמותו וכצלמו. אז היהודי שהושיע אותו, שואל אותו, תגיד, מה לעשות? אני הפריץ, ויש שם פריץ, מה לעשות? אני חשב שהוא קוקו על כל הראש, אבל אמר לו, תראה, יש רבי אלימלך מליזינסק בעולם. יש רבי אלימלך מליזינסק בעולם, בואו ניסע לרבי אלימלך. טוב, אין לו הרבה ברירות לפריץ, אולי זה איזה פתרון ללכת לצדיק. אז הוא מגיע לרבי אלימלך מליזינסק. רבי אלימלך מליזינסק, כשהוא נכנס, שואל אותו, אתה רוצה לחזור לבית שלך? ולהיות פריץ, הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, מי זה הפריץ שיהיה שם? הוא אומר לו, אני שלחתי אותו. זה שינדלד. רבי אלימלך שלח שינדלד שהתחפש לפריץ. יש שם, זה שינדלד, ואני שלחתי אותו. אז הפריץ אומר, אז איך אני חוזר לבית שלי? הוא אומר, לא בעיה. אתה היהודי שחייב לך המון כסף, 300 רובל, אתה מוותר לו על כל החוב, אתה חותם לו את הבית שלו עד סוף ימיו בלי שום כסף, ומי היום אתה לא מציק יותר ליהודים. חייבים לך, לא חייבים לך, אתה לא מציק יותר ליהודים. אם אתה מקבל על עצמך, אתה יכול לחזור לבית שלך. ואז הפריץ קיבל על עצמו את זה, ואז רבי אלימלך מליזינסק אמר לו, אתה יכול לחזור הביתה, הפריץ בדמותך כבר לא נמצא שם. והפריץ חזר הביתה ונתן את הבית ליהודי בחינם, ומחלו על החוב, ומאותו יום התחיל להתנהג יפה ליהודי. תבינו על הצדיקים הקדושים האלה. עכשיו, סיפור שסיפרת לכם כבר הרבה פעמים, אבל אספר לכם אותו עוד הפעם. רבי אלימלך מליזינסק ואח שלו רבי זושה היו עושים גלות. א', להזדכך, אחד הצדיקים, שכחתי כרגע מי מהצדיקים, אמר להם שהם צריכים לעשות גלות,
הוא אמר להם, איך אתם רוצים בכלל להגיע לעבודת השם האמיתית של צדיקים, לא שלנו, בלי גלות? אתם חייבים ללכת לגלות. הלכו לגלות. והם היו נלחמים בסטרחה, היו נכנסים לכל מיני יערות, לכל מיני מקומות שרגל אדם לא דורכת בהם, והם היו יוצאים פצועים, ממש עם דם, זווים דם. עכשיו הם התקדמו, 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 עד שהם הגיעו לכפר שנקרא אושוויצינים. מי יגיד לי, גם מאלה ששמעו מאיתנו כבר את הסיפור, או שקראו בספר של, שכתבנו, ש... מה זה אושוויצינים? יותר מ-100 שנה אחרי זה. מה זה אושוויצינים? מי זוכר? מה זה אושוויץ? אושוויצינים זה אושוויץ. הנאצים ימח שמם בנו בכפר אושוויצינים את אושוויץ. מה היה שם? השטן בכבודו ובעצמו ירד משמיים, והתגלה לרבי אלימלך ולרבי זושה, האחים הקדושים, קודש הקודשים, ואמר להם, תשמעו, עד כאן אתם מתקדמים, מכאן אתם לא מתקדמים. אם אתם מתקדמים מפה לכיוון גרמניה, לכיוון גרמניה, אז מה שהולך להיות, אני הולך לעשות את כל יהדות גרמניה חסידים שלכם, חסידים של שקר. אני הולך לעשות את כל יהדות גרמניה, כמובן שיש שם גם יהודים קשרים, אבל הוא דיבר על הלא קשרים, לא על הלא קשרים, על היהודים שפרקו קצת עול. אני הולך לעשות את כל, אני הולך לעשות לכם חסידים של שקר, מפה עד הודעה חדשה. וכשהאחים הקדושים שמעו את הדבר הזה, הסתובבו, לא נכנסו לאושוויצינים, וחזרו. וגם האדמור מסתמר, רבי יואל, קודש הקודשים, וגם עוד צדיקים שהגיעו לאושוויץ בשואה, אז הם אמרו, עכשיו אנחנו מבינים את עכשיו אנחנו מבינים את הסיפור שהיה עם רבי אלימלך, רבי זושה והשטן. עכשיו רק שתדעו שרבי אלימלך אמר, רבי אלימלך אמר, אני מתפלא על התנאים הקדושים שאמרו על לפני ביאת מתיח משיח יתה ולא אחימנה, שיבוא המשיח ואני לא ולא ולא לא שיבוא ולא אראה אותו. אני, רגע שנייה, שיבוא ואני לא אראה אותו. הוא אמר, אני מתפלא עליהם, איך, מה, הם ראו שיהיה רבי אלימלך, ושהוא יבטל את חבלי משיח. עכשיו, אז מה אמרו על זה הצדיקים? הרי היה שואה, אז הם אמרו, שאלמלא רבי, היה רבי אלימלך, אז אין לשער מה הייתה השואה, שהוא ביטל, הרוב הוא ביטל, ונשאר רק השואה. קולטים מה שמדברים פה? רבי אלימלך ביטל את הרוב, ונשאר רק השואה. תבינו על מי אנחנו מדברים פה. אז לאלה שלא היו איתנו קודם, אז אנחנו חוזרים עבורכם, רבי אלימלך הוא גלגול של רבי שמעון בר יוחאי, ומזה תבינו איזה סדר גודל של צדיק זה. טוב. עכשיו,
אני עובר אתכם לספר שחילקנו לכם, מי שעדיין לא, זה הספר הזה, חילקנו אותו לזיכוי הרבים, ספר נפלאות הנשיאים, על רבי אלימלך, גם בספרים של נפלאות הצדיקים שלנו, חלק א' וחלק ב', שגם חילקנו אותם, אז גם יש על רבי אלימלך, וגם בנפלאות הנשיאים יש, ופה הקטעים שאנחנו עכשיו נלמד, זה מנפלאות הנשיאים, עמוד, מי שיש לו יכול לפתוח, עמוד 486, ומי שאין לו עדיין את הספר הזה, ואת הספר נפלאות הצדיקים, אז מהספר הזה נשאר סך הכל כמה כרכים בודדים. כל הקודם זוכה, מי שיבוא, תכף נגיד איפה יש את הספרים האלה, זה נפלאות הצדיקים, גם נשאר קצת יותר, אבל גם הולך להיגמר. אז ככה, ניתן לקבל את הספר במקומות הבאים, בכפר חב"ד אצלי בבית, אז אם אפשר לרשום את זה בבקשה, רחוב ספר עתניה 5/1 קומת קרקע, תכתבו בבקשה את הפלאפון שלי למי שלא יודע אותו. אז נפלאות הנשיאים, כל הקודם זוכה, כי זה ממש כרכים אחרונים מהמהדורה. כרכים אחרונים ממש, כפשוטו ממש. כרכים אחרונים. נפלאות הצדיקים יש קצת יותר, אבל גם כן לא הרבה יותר. רק שתבינו, לפני שבוע לקחו 100 כרכים, ככה שזה אף, זה לא... אז ככה, ניתן לקבל את... שמישהו יכתוב את הטלפון שלי, בבקשה. אילנה, את יכולה לכתוב את הטלפון שלי, בבקשה? אז הכתובת שלנו בכפר חב"ד, זה, תודה, זה חוף ספר התניה 5, קומת קרקע. עכשיו, ניתן עוד לקבל חלק מהספרים הזה ככה, בזיכרון יעקב, אצל גברת, אצל משפח, גברת ענת אבן חן, יש להם גם כן, אם אפשר לכתוב את הטלפון שלה בבקשה, זיכרון יעקב, גברת ענת אבן חן. ובבאר שבע, קופצים מהצפון לדרום, אצל גברת ליה, יש אצלה גם כן ספרים. אילנה, האם אפשר בבקשה לכתוב גם את המספרים? כן, זה את המספרים של גברת אבן חן ושל ליה, גברת קרקובסקי. עכשיו יש עוד מקום אחד שיש את הספרים, זה אצל בתל אביב, איך קוראים לה? ערך לי השם שלה. נו, הייתה לומדת איתנו. נו. רק תכתבו גם את הטלפון, טוב, אני אכתיב את זה. גברת אבן חן, זה 053-627-7001. משמתם? וליה, זה בבאר שבע, אפס, הנה כתבתם. אבל תכתבו גם של גברת אבן חן. אז הנה, אבן חן, 053. 627-7001.
וגם יש אצל ורדה בתל אביב, ורדה, הטלפון שלה זה 054-521-5600. אוקיי, רק רגע טלפון, שנייה. ערב טוב, דוד. ברוך השם, אני באמצע שיעור, זה דוד. כל הקודם זוכה. מי שבא מקבל, אני לא אומר לא, עד שנגמר. הנפלאות הנשיאים כבר ממש כרכים אחרונים, תאמינו לי, כשתבואו תראו את זה. ממש כרכים אחרונים. שווה לבוא במיוחד לכפר חבד, או לבאר שבע, או ל... זיכרון יעקב, בכפר אני, יש טלפון, וגם אם אני לא בבית, אפשר לקבל את זה גם כשאני לא בבית. זה נמצא במחסן. בסדר. עכשיו יש לנו המון 770 פה, אז איך אני יודע מי זה ה-770? כדאי לכתוב ש... טוב. טוב. אז בואו נקריא את הסיפור הזה כלשונו. בעיצומם של ימי מלחמת העולם הראשונה, כשמספר החללים והפצועים מאחינו בני ישראל הלך וגדל מיום ליום, והצרות עם הסבל הכריעו את כולם, אמר הרבי הגאון הקדוש בעל האמרי אמת מגור, זה אדמור מגור, זה עשר צדיק קדוש ברוך הוא למקורביו, אחרישו אליי ואספר לכם מעשה שאירע בשנה האחרונה לחייו של הרבי רבי אלימלך מליז'ינסק. בשנה ההיא גזרה מלכות הרשעה גזרה קשה על בני ישראל, ואחד מצדיקי הדור אמר להרעיש עולמות, וסיגף עצמו בסיגופים קשים כדי להעביר את רוע הגזרה. שלח אליו הרבי רבי אלימלך שיחדל מסיגופיו, באשר הוא עצמו עומד להסתלק בקרוב מן העולם, והשתדל בעולמות העליונים לבטל גזרה זו. רבי אלימלך אמר, אני עוד מעט עולה לשמיים, אני אבטל את הגזרה. שמע אותו צדיק לקולו, ואומנם כן, תוך זמן קצר בא יומו של רבי אלימלך, שנתבקש ונתעלה בחד כתירה למטיף תדרקי, עלה לגן עדן העליון. אבל הגזרה לא התבטלה. תמה צדיק והתפלא, מה עלתה להבטחתו של האי בוצין הקדישה שהתבטל הגזרה, המאור הקדוש שלא התבטלה הגזרה. התחיל לאיפה מחדש להתענות בסיגופיו ובצומותיו, עד שנגלה אליו הרבי רבי אלימלך מגן עדן ויומר לו, דע שלפעמים יש דברים בעולם הזה הנראים כגזרה רעה, אך פה באלמא דקשוט, בעולם האמת, רואים שכולו טוב וחסד, וכמו כפית מלאה מרקחת ממיני מתיקה לטובת ישראל. זאת אומרת, הכל זה לטובת ישראל. נו, אז מה? אז בשביל זה יש צדיקים למעלה וצדיקים למטה. אז הוא אמר לו, תכף תראו, הוא אמר לו, אתה תמשיך להתפלל שהגזרה תתפלל, כי מלמטה זה נראה רע, אבל למעלה זה לא רע. כאן נוסיף רבנו האמרי אמת זצ"ל באותו עניין, זה שטען משה רבנו עליו שלום לפני הקדוש ברוך הוא במצרים. למה אריות הלם הזה? ולמה זה שלחתני? כי במשה נאמר, יודיע דרכיו למשה. והוא אמנם ידע שהכל לטובת ישראל. אך מרוב אהבתו אותם ומחמלתו שחמל עליהם, היה קובל לפניו ידבח, למה אריות הלם הזה? במה אריות? ששלחת אותי דווקא, מה הרעה שמשה רבנו שאל? לא על זה שהם בגלות מצרים. הרעה היא ששלחת אותי. למה שלחת אותי? כי הלא אני יודע ורואה שהכל לטובה. משה רבנו רואה שהכל לטובה, אז איך הוא התחנן על עם ישראל להציל אותם ממה שביניהם זה רע? הוא יודע שהכל טובה, הוא לא יכול לבקש שהטובה תתבטל. אז ממילא אינני יכול להפציר שתתבטל הגזרה. אז מה הוא ביקש משה רבנו? גם ביקש, לך נא ביד תשלח.
פירוש, כי אומר, היה לך ריבונו של עולם לשלוח עליהם רבי שאינו רואה את הכל. אתה צריך לשלוח להם רבי שלא רואה שהכל זה לטובה, ואז הוא יכול לבטל את הגזרה. לא, מכיוון שלא יצור כוח להבליק על צרות ישראל, בוודאי יתעצם בתפילתו לבטל מהם את הגזרות. שומעים מה שמדובר פה? שומעים מה שמדובר פה? זאת אומרת, מה משה רבנו אמר? למה ריות על העם הזה? למה זה שלחתני? מה שהוא אומר, יש כתוב בתוך הפסוק. לכאורה אנחנו חושבים, למה ריות על העם הזה, שהם במצרים, ומאז שאמרת לי לבוא אל העם, אז נהיה גזרות יותר קשות, שפרו אמר לא לתת תבן, והם ימשיכו לעשות את אותו מספר לבנים. אבל זה לא מה שמשה רבנו שאל, כתוב פה מה הוא שואל, למה זה שלחתני? אז מה הבעיה שהוא שולח את משה רבנו? שולח צדיק להושיע את עם ישראל, מה הבעיה בזה? הוא המשיח של הדור שלו, מה הבעיה בזה? הבעיה בזה היא שמשה רבנו רואה בשמיים שהכל לטובה. אז אם זה הכל לטובה, אז מה הוא התפלל? שהטובה תתבטל? אז מה הוא ביקש? שלח נא ביד תשלח, תשלח צדיק אחר, שלא רואה שהכל לטובה, ואז הוא יתפלל לבטל את הגזירות. הבנו את הנקודה? כולם הבינו? עכשיו, הבנו או לא הבנו? טוב. עכשיו, דרך אגב, נטלי, אתם קיבלתם כבר את הספרים שלנו? אז כדאי לבוא להשלים גם את נפלאות הצדיקים. עכשיו, אחד השיטות של רבי אלימלך מליזינסק, וכדאי אבל מהר לעשות את זה, כי עוד מעט לא נשאר ספרים. אחד השיטות של רבי אלימלך מליזינסק ושל רבי זושג, כשהם היו הולכים, אז הם היו פוגשים מישהו, ואז הם היו אומרים, אוי, רבי אלימלך היה אומר, אוי, רבי אלימלך, ביום זה וזה עשית עבירה זאת וזאת. וביום זה עשית עבירה זאת וזאת, ואז יש ששומע, אומר, אוי, גם אני באותו יום עשיתי את העבירה הזאת, אוי, גם אני עשיתי, זה היה השיטה שלהם, לא להגיד לבן אדם, אתה עשית, אלא השיטה שלהם היה להגיד, אני עשיתי. פעם רבי זושה היה אומר, ורבי אלימלך היה נותן לו תיקון, ופעם רבי אלימלך היה אומר, ורבי זושה היה נותן לו תיקון. אז הנה הסיפור. שמעתי אשר בעת היותו בקהילת קודש ניקלשבורג, דרש ברבים, הרב הקדוש רבי אלימלך, ואמר, אלימלך, אלימלך, זכור נא מה עשית ביום פלוני, במקום פלוני, עבירה פלונית. וכן היה חושב והולך כל החטאים שעשו כל הקהל אשר באו לשמוע דרשתו. ותלה אותם החטאים בעצמו. ובזה היה מעורר לבב השומעים לתשובה שלמה, ונמצא לזה, ודאי צריך להיות צדיק גדול לידע זה. וזה שאמר, הפסוק הוכח, מה זה הוכח? לא תוכיח את השני, אלא, רוצה לומר, אתה תוכיח את עצמך בכל אלו החטאים, כאילו עשית אותם אתה, ועל ידי זה תוכיח את עמיתך, אז אתה לא אומר לשני, עשית כזאת עבירה, לא, אתה אומר על עצמך שעשית אותה. ועל ידי זה תוכיח את עמיתך שיתעורר מזה לשוב על חטאה ולא תישא עליו חטא שלא יתבייש כלל ואבן. טוב, סיפור אחרון להערב. בימיו של רבי אלימלך מליזינס גזר קיסר מלכות אוסטריה, כי מי שירצה להשיא את ביתו חייב לתת לאוצר המלך 400 זהובים, זה סכום אדיר. באותם הימים יכולים היו לשלם סכום כזה רק עשירים מופלגים.
וכך נותרו נערות רבות אגונות וגלמודות ללא בעל. בכו היהודים וצעקתם עלתה השמיימה. באותם הימים חי בכפר אחד סמוך ללזינסק יהודי אני, אגון וירא שמיים, ולא בת יחידה שהגיעה לפרקה, הזדמן לו שידוך אגון עבור ביתו, וגם משפחת החתן לא ביקשה ממנו לשלם דבר, אך את המס לאוצר המלך לא היה יכול לשלם, ולא יכול היה להוציא לפועל את השידוך. ידע האיש כי אם לא יסיק את ביתו לא יוכל עוד למצוא שידוך בעבורה, בשל גילה מבוגר ועונייה, והנה כעת יזמין לפניו השם שידוך, השם יתברך, שידוך ראוי, ורק גזרת המלך עומדת לפניו למכשול. פעם אחת החזות צער גדול, וליבו היה מר בקרבו, מרוב יגון רץ אל רבי אלימלך שבעיר ליזינקס, אך דרך על המפתן קרא ואמר מתוך צערו, רבי, יש לי דין תורה עם השם יתברך. מיד שהוציא איש את המילים מפיו נבעל, מה זה שדיברתי בחוצפה כלפי שמיה? לפני מי דיברתי כך? חרטה מילה את ליבו, בטוח היה כי הרבי ידבר עמו קשות, יעניש אותו על דבריו ויגרש אותו מביתו. והנה שמע את קולו של רבי אלימלך לוחש לו בנחת, עמוד בני, עמוד, אל תלך. אחר כך אמר הרבי, בני, אמרת שרצונך לעבוד לדין עם השם יתברך? טוב הדבר. ואולם עלינו להושיב בית דין של שלושה דיינים, כשם שאמרו חז"ל, לך וקרא לשני הדיינים שלי, ואמור להם בשמי שיבואו לשבת עמי לדין. פחד דחז את האיש, אך מה יעשה? את דבר הרב אין להשיב, כי באותם הימים היו רואים כולם מרבי אלימלך ונזהרו לקיים את דבריו. בעל כוחו הלך בעצב אל הדיינים, ואלו באו עמו מיד אל ביתו של הרבי. אז אמר הרבי לאיש, אני אמור נא את טענתך ונשמע. פתח האיש ואמר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ובת תרי"ג מצוות, מצווה ראשונה לכולם ממצוות פרו ורבו. והנה גזר הקיסר שלא יסיע אדם את ביתו עד שייתן 400 זהובים לאוצר המלך. ומי יוכל לתת סכום עצום כזה? יושבות הבתולות הגונות בביתן וגם ביתרי נותרה ללא בעל. והנה הזמין לי השם שידוך הגון, אבל הדבר הזה מונע ממני להוציא לפועל את השידוך. אם כך עושה אתה את... אם כך, עושה אתה את תורתך זיוף, כי אם המצווה הראשונה כתובה בה מבטל השם בעצמו, לזאת אבקש שיבטל השם יתברך את הגזרה הרעה. כשסיים האיש את דבריו, אמר רבי אלימלך, את טענותיו של השם יתברך יודעים אנו כבר. כעת, על פי ההלכה, צריכים לבעלי הדין לצאת ולהמתין בשעה שהדיינים מחליטים כיצד לפסקו את הדין. כמובן שלא נוכל לצוות זאת על השם יתברך, אלא מלוא כל הארץ כבודו, ומי יוכל לחיות בלי השם יתברך, ועל כן נשאר גם אתה כאן בעת שנעיין בדין ונפסוק. אחר כך לא דיבר הרבי אלא ישב בעיניים סגורות ופניו בערו בדבקות נפלאה כרבע שעה, ואחר כך התעשת ואמר בהתרגשות, הביאו לי את מסכת גיטין. שהביאו לו לפניו את הספר, פתח אותו וציווה על הדיינים שקרויים בו ממנו. כך נכתב בספר, כי אדם שהוא חציו עבד וחציו בן חורין אינו יכול לשאת אישה, שפחה אינו יכול לשאת בשל צד החירות שבו, ובת חורין אינו יכול לשאת בשל צד העבדות שבו, בשל כך כופים את אדונו לשחררו, כדי שיוכל לשאת אישה בת חורין, וכך נכתב במפורש, כופין את רבו ועושה אותו בן חורין. כשאמר רבי אלימלך את המילים כופין את רבו, נשא ידיו ועיניו לשמיים, אחר כך אמר מיד, לך לביתך לשלום, כי כבר ביטל הקיסר את הגזרה. טרם עבר האיש את חצי הדרך אל ביתו, שמע כל ששון ושמחה, כי יצאו בני ביתו לקראתו לבשרו את הבשורה הטובה, כן יבשרו לנו מן השמיים בשורות טובות, ישועות ונחמות. עד כאן להיום, כי אני עוד מעט צריך לנסוע, אז איתכם הסליחה.
ויהי רצון שזכות רבי אלימלך מליז'נסק, אין לנו בכלל שום השגה מזה רבי אלימלך מליז'נסק, קודש הקודשים, וכל הצדיקים כולם, כולל כל אדמו"רי חב"ד, רבותינו נשיאנו אדמו"רי חב"ד, מי הבעל שם טוב, רויטל בת פני, עם כל אלה שלא נשואים, שתזכה להתחתן עוד השנה עם בן זוגה אמיתי. תספרו סיפור, תבואו לקחת את הספרים, ותספרו את הסיפורים שיש בספר, ביום אתם תראו ישועות אדירות. יש אמרה שאם מספרים מהבעל שם טוב הקדוש, אם הם מספרים מהבעל שם טוב הקדוש, סיפור במוצאי שבת, זה סגולה לפרנסה. אז אמר הרבי הרייץ, אדמור הרייץ, קודש הקודשים, ענה, אמר ככה, שיש באמרה הזאת שלוש טעויות. לא רק מהבעל שם טוב הקדוש, אלא מכל הצדיקים, לא רק במוצאי שבת, אלא בכל רגע, ולא רק לפרנסה, אלא לכל העניינים. אז בואו תנסו את זה. בפרט יש פה, אני רואה, יש פה כמה שזקוקים לחתונה, הנה, כמו הבנות של ה... כמו הבת של ה... של, של הרגע סיפרנו, פנחס בן אסתר, שיזכה להתחתן השנה. בואו תנסו את זה. כל יום תספרו, בלי נדר, תספרו את הסיפור של... מהצדיקים שמופיעים באותו יום. תספרו. אני מבטיח לכם, למרות שאני כלום, אפס שום דבר, אבל זה הצדיקים, וכך כתוב בספרים, אני לא מבטיח לכם בשמי. תעשו את זה, ואתם תראו את הישועות בפועל ממש. אין דבר כזה שהצדיק נשאר חייב. ומי שמספרים מהצדיקים, אז הם שומעים את זה בגן עדן העליון, שזה יכול להיות בבריאה, או שאפילו יש צדיקים שבאצילות. הם שומעים, הם שומעים. שוהם בת רחל, שתזכה להתחתן עד השנה בעזרת השם. אסתר, אתם קיבלתם את הספר, גם נפלאות, זה כל ספר של צדיקים, לא רק מהספרים שלנו, אבל כל העניין שהוצאנו את הספרים זה כדי להגדיל לכם את האמונה בקדוש ברוך הוא ובצדיקים, אז יאמינו בשם ומשה עבדו, וכל הספרים של הצדיקים, לא רק הספרים שאנחנו הוצאנו, רק אנחנו ליקטנו לפי היורצייטים של הצדיקים, ואז תספרו את הסיפורים האלה, ואני מבטיח לכם ישועות, לא אני מבטיח, ככה הצדיקים הבטיחו. כשמספרים מצדיק, הצדיק לא נשאר חייב, אין כזה דבר שצדיק נשאר חייב. אין רחל בת אסתר, זה גבוג מהיר. שיר לי ציפורה בת, רגע, קפץ. שיר לי ציפורה בת גילה, רחל, ריבוג אדום. מתי ששיר לי תתחתן, לפני שיחלקו את הבשר, שעה לפני זה צריך לחלק חדשפורי. עזרת השם שזה יהיה השנה, שזה יהיה חדשפורי טרי. אדר בת עדיה רחל, שתזכה להתחתן השנה עם בן זוגה אמיתי. ואם כבר הזכרנו את אלה, נזכיר גם את הקבועים, נטלי בת יהודית, גם כן שכל מי שאני מזכיר עכשיו, שיזכה להתחתן עם בן זוגו האמיתי, תכף ומיד ממש עוד השנה. נטלי בת יהודית ודנה... דנאל תשחת בת אסתר גיטי ויפית בת רחל ויוסף בן אופרה ושרה רחל בת אופרה נחם מנדל בן אביגיל יעקב ישראל בן ורד להדר אסתר בת ורד בוא נראה שלא פספסנו מישהו פה מי שרוצה להעביר תרומה, אז יכולים להעביר את זה, תעשו גוגל, ארגון ברית יוסף יצחק, ויש שם לינק לתרומות, תרומים ומקבלים על המקום קבלה מוכרת
למס. קמי יפה בת לואיזה, אני בת מזה ליד בת ענת דנה, בת ענת, דנה בת אלנה מרים, בתוך שער כל מי שזקוק להתחתן. בעזרת השם. עדיף דרך הגוגל, כי אז מקבלים ישר את ה... לעשות גוגל, ברית יוספית, ארגון ברית יוספית, רק ואז מקבלים ישר את החשבוני, את הקבלה המוכרת למס. אז שיהיה לכם כל הברכות, כל הישועות, אך טוב וחסד כל ימי חייכם. שיהיה לכולם, זכות רבי אלי מלך מליזינסק, בנה חיה ומז... תודה, ישר כוח. בנה חיה ומזונה רוויחי, וכולם רוויחי. ושיהיה לכולם נחת חסידים מכל הילדים, ומי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, שכל הילדים יעשו כיבוד אב ואם מושלם, שיהיה לכולם שלום בית מושלם, שיהיה לכולם שמחה בתארתה, ושהקדוש ברוך הוא ימחה את זכר, זכר המלך מתחת פני השמיים, כדי שיהיה השם שלם והכיסא שלם, וכל מי שמתכנן לפגוע בעם ישראל, שחרבו תינעץ בליבו. ושכל הברכות שיהיו לכם באופן של עד שיבלו שפתותיכם מלא מרדי, שיהיה לכם עושר ועושר בעין ובאלף. כמובן להקים את השכינתה מהפרה בחסד וברחמים, ושיהיה עריכות ימים ושנים טובה תוך בריאות איתנה. שכל אחד יזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלו, ומי שאין לו עדיין נכדים שיזדרס, אין תענוג יותר גדול מנכדים. זה התענוג. שקדוש ברוך הוא יגלנו בגאולה השלמה ואמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל, כל טוב סלע.